אחרי עשרת הדיברות, אומר לנו השם, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אומר הרב הקדוש מברסלב ככה, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, תדע שבכל מקום שהשם יתברך נמצא שם, כל הברכות שם. ונשמרים מכל רע. ועיקר המשכת אל אחותו יתברך בכל דבר. אז איך אני מביא את השם לכל מקום? הוא על ידי שמזכירים אותו יתברך בכל דבר. מזכירים אותו. מזכיר את השם שלו. קרא לך איזה עיכוב, אבל זה השם, זה השם עשה את זה. הבאת את השם, תדאג. אני אחסר לך את העיכוב הזה שלא לא תפסיד ממנו כלום. אני אפצה אותך במקום אחר. הזכרת אותי? השם, השם. כי באמת השם יתברך בכל מקום ובכל דבר, רק אין זוכרים אותו. לא זוכרים אותו שזה הוא עשה את זה. לא זוכרים אותו אנשים. לכן השם יתברך אומר, תזכיר אותי. אשתך אמרת, תקני איזה משהו, לא כאן אתה שכה לקנות. יין לשבת, אין יין לשבת, וואי. מה אתה אומר לה, אתה רואה שלך רק בבגדים בקניון. לא, השם לא רצה שתקני יין לשבת. השם, ישר אתה מזכיר את השם. אני אגבה אותך השם, תראה עכשיו השכן יביא לך בקבוק יין, אומר השם. הזכרת אותי, הכל מתברך. הכל נשמרים, לא אין לך שום נזק, עד פעם. פתאום תמצא יין מתחת הכיור, אחד לא השתמשת בו מפסח. יש לך איזה אחד מתחת הכיור. למה? הזכרת אותי, אמרת, זה השם, זה השם לא רוצה שתקני יין, מה נעשה? אבל כשאין זוכרים אותו חז ושלום, מסתיר פנה בבחינת אנוכי אסתר אסתיר, ואז אחיזה ושליטה לקליפות ומזיק על מה. אבל כשאתה לא מזכיר זה השם, זה העובד שלי הזה, זה רעו, זה עצלן, כל העסק הזה הוריד לי ב-20% רווחים, רק העובד הזה. אני לא הזכרת את השם, לא אמרת שזה השם הוריד לך את הרווחים. הסינים האלה לא מביאים לי סחורה, אלה הסינים האלה. לא הזכרת את השם. לא הזכרת את השם. אז אומר רבי נחמן הקדוש, יש אחיזה ושליטה על הקליפות ומזיקי על מה. עכשיו באמת יהיה חפסדים. עכשיו באמת יהיה חפסדים. אבל אם אתה מזכיר את השם ישר, זה השם. מה זה? זה השם הזה. הכל הוא עושה, מה זה? זכרת אותי? בכל המקום מזכיר את שמי? אבוא אליך. אני מפתיע לך, אני אברך אותך עכשיו. למה הזכרת אותי? אני גם צריך גם צריך להגיד כל הזמן, זה השם. להשם, להשם, כל הזמן להגיד בפה שלו, שם שמיים שגור בפיו. זה השם, זה השם, זה השם, זה השם. ההוא ברמזור לא נוסע, הצפור לו, זה השם. אתה תופר לו, אתה אומר, זה הוא השם, אה? אתה עכשיו אתה תראה, אתה תעקב בפקק שם. כל המקום, כל מקום בעולם שתזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אבוא אליך וברכתיך. ואומר הרב הקדוש, ואז אם חס ושלום אין זוכרים אותו, יש אחיזה ושליטה לקליפות ומזיקי על מה. מחמד של הקוטון נעלם ממך ונסתר. אבל תכף כשזוכרים אותו יתברך, תכף כשזוכרים אותו שמאמינים ויהודים שלקוטו יתברך מלובד שם. אלוקות מתלבשת פה במכונית, אלוקות מתלבשת פה במוחר בחנות, זה אלוקות. הכל לבושים, לבושים. כל זה כיסויים של הקדוש ברוך הוא. תחפושות, תחפושות. הכל זה השם, מסתתר לי פה בתוך התם. אלה מסתתר בשב... חזיון השכל, שכל נעלם, כל רעיון עילד העילות, תראה עליון כתר איתנו לך. רבי נחמן אומר, איך נותנים כתר לשם יתברך? איך נותנים כתר? כשאתה נעלב ממישהו ואתה לא עונה. שם את הכתר על הראש של הקדוש ברוך הוא. שם את הכתר.
אשתך אמרה, תגיד כמה אתה אוכל אתה. העליבה אותך. אתה צודק, אני אעבוד את אהבת האכילה שלי. איך עכשיו הקדוש ברוך הוא שם את הכתר לקדוש ברוך הוא על הראש. כתר יתנו לך מוני אלו מלאכים מעלים עמך ישראל גבות זמה. שם את הכתר לשם, כתר לקדוש ברוך הוא על הראש שם את. אז אומר רבי נחמן, כשזוכרים אותו התברך כל מאורע בכל דבר. הבן שלך קיבל מכות בבית ספר, בא כולו נפוח. תלמוד תורה, כולו שריטות. מי עשה לך את זה? לא שם, השם עשה לך את זה? וואי וואי וואי. מה השם עשה לך? תראה מה השם עשה לך, וואי וואי. כשזוכרים אותו התברך, שמאמינים ויודעים שלקותו התברך מלובש בכל. הכל זה לבושים. ואז תכף נתגלה אל הקוטו התברך, ושנתגלה אל הקוטו ממשיך עליך כל הברכות וכל הטוב, נשמרים מכל הרע, וזה שנאמר בכל מקום שתזכיר את שמי, אבוא אליך או ברכתיך. רק תזכיר את השם שלי, זה אני, תהיה איזה ברכה אני אביך. אחד נכנס לספר, 20 איש בצל הספר, נגנב לו המעיל. עכשיו במי הוא יחשוד? בזה, בזה, בזה. היה לו כסף, המעיל, מפתחות של האוטו. אין מעיל. והורדתי את המעיל להסתפר. 20 אנשים פה, מה אני, מה אני עכשיו? אל תחשוד, זה השם, לך, השם לקח לך את המעיל, לך. נגיד השם, מתנה המעיל שלי אליך. לכי לי הגיש השי, לכי הערעיני הלך אלי יגיש השי לי הערעיני גואלי צור נאמן. כך מתנה השם, כך מתנה, כך מתנה. מי יודע איזה מעיל אני גנבתי פעם. כך השם, כך מתנה. ממה הוא לא נהנה? מה אתה אומר? למה הוא לא נהנה? הוא נהנה שאתה מאמין שזה הכל הוא. ומתי? זהו זה. הקדוש ברוך הוא מתנה, אין, לא, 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 לא חושד באף אחד, לא חושד בקשרים, לא, לא מעליף פה אף אחד. סיפור שהיה אצל הספר, אומר לי הרב, 20 איש היו פה, נכנס מישהו תלה מעיל. עכשיו, מה יעשה? יש פה 20 בחורים, אתה יודע, אלה מה? לא אחי. אז מה יגיד? עכשיו, אתה הגנב, יעליב אותו, אולי הוא לא הגנב, אולי. אלא, איך זה השם מתנה בשבילך השם? אחרי היום חזר מישהו, בטעות לקחתי את המעיל, הנה חזרתי אותו, זה מישהו פה, בטעות חשבתי את זה שלי, זה נגמר. אמא אמרו, בואי נה, אתה גנבת? תראה מה שלך בסקי, תראה מה זה, אתה חושד בקשרי, מה זה, זה. השם התברך, קחו לי את המעיל, קחו לי את המעיל, הכל זה אתה השם. אין אדם נוגע במוחל לחברו, אין. אם השם לא החליט שיגעו לך, לא יגעו לך. אם השם תיגעו לי, תיגעו לי. לכן האדם שכל מקום מזכיר את השם, אני אביא לך ברכה. אבוא אליך וברכתיך. מה העיכוב שקרה לך? מה ההפסד שקרה לך? אני אחסה לך אותו. והיה יחסים למישור, עמקים לבקעה. אני אסדר לך את הכל. רק תזכיר את השם שלי, זה אני. תזכיר את השם שלי. פיתרו את אשתך חופשת לידה, אסור. חוק לא מרשה, מילה גם דינה, חושן משפט, כל התורה איתך. זה השם, אשתי, את לא תובעת אף אחד, זה השם. מה, נתבע אותם, נוציא כסף, נזה, כל התורה. החוק איתי, המדינה איתי, מנדלביק איתי, כולם איתי. השם איתי, אסוכל ערוך איתי. נכון. ואנשים באוכלים תאמין, איבי שזה אני, אני אתן לך עבודות פי 10 יותר טובה מזאת. פי 10, היא מזכורת כפולה מזאת. איזה ברכה אני אתן לך. פיתרתם אותי, תודה רבה לכם, נהניתי לעבוד פה, איזה אנשים טובים אתם. מילה, כל זה השם. לכן אומר אדמו"ר מקומר, נא אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך ותירא לנפשך מלדבר שום דיבור על ישראל.
בחיים שלך עשה לך רע, אל דבר עליו שום מילה רע, אני הכל עשיתי לך, אנוכי, אנוכי, אני הכל, הכל, אני, תורא, זה אני, זה אני, זה אני, זה אני. תיזהר מלדבר דיבור רע על שום בר ישראל, ולא תלה שום רע על ישראל. ואם תעורר דינים על ישראל, אתה מעורר דינים על עצמך. ומאוד יש להיזהר מזוהמת הנחש הזה. ואנוכי השם אשר הוצאתי לך ממצרים, ולא השגחתי על הקטרוג שאמרו עליך, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. ולא השגחתי על פסל בן אבת מיכה, והוצאתי לך ברחמים, והוצאתי לך מפרעור, מעורף פרעור, ממקום המדבר. אף אתה תזכור את כל אלה ואל תשכחני. היה לך קטרוגים, לא מגיע לך את זה מצרים, אתה עובד עבודה זרה איתה. ביטלתי את כל הקטרוגים, אמרתי לו, לא, רחמים, רחמים. וגם אתה לדבר עליו בן אדם שעשה לך, זה הכל אני עשיתי לך. היה יהודי אחד אצלי בבית כנסת, עבד בהייטק פה באחר צביב. הוא אומר, הרב, ניהלתי שתי מחלקות מנהל במשכורת אחת. אמרו לי, תשמע, אין לו מצאנו מנהל, תפותי שתי המחלקות, שתי מחלקות ניהלתי להם. הוא אומר, עשיתי להם פרויקט במחשבים, הרב, הרוויחו מיליונים. הגיע סמנכ"ל חדש, אמר לי, מי אמר, אתה עובד פשוט. אמר לי, חמש שנים אני הולך פה, אני מנהל, כולם מסתכלים עליי מנהל. למה יום אתה עובד פשוט, לא צריכים אותך יותר מנה. אומר, אבל איזה כפוי טובה. אל תוציא מילה רע על ישראל. זה לא, לא כפוי טובה. השם ראה שאתה צריך ניתוח כליות. אמר, יאללה, נוריד אותך דרגה בעבודה, זהו. אנוכי, הכל אני. אנה, נפשי, כתיף, תעיף, הכל אני, אני, אני. הכל זה אני. ראו אתה כי אני, אני הוא, אני ממית, אני מחיה. אני מחצתי, אני הרפא, אני. אין אלוהים, אף אחד לא עוזר לי, אין אף אחד, הכל זה אני, הכל זה אני. תגיד, השם יתברך, הורדת אותי תפקיד, היום אני פועל פשוט. עד היום הלכתי חמש שנים פה, כולם אמרו לי בוקר טוב, רושום למנהל. היום כולם יגידו לי בוקר טוב רגיל. אומר השם, לא תסתכל עליהם בעין רעה, לא תגיד עליהם מילה רעה. תזכיר את השם, זה רק השם עשה לי את זה, אף אחד פה בעבודה לא עשה לי את זה. רק השם יתברך עשה לי את זה. בכל המקום שתזכיר את שמי יבוא אליך וברכתיך, איזה ברכה אני אתן לך. הורדתי אותך דרגה בעבודה, אני אעלה אותך 10 דקות בירת שמיים, אומר השם. פתאום לך חשק לקום חצות, פתאום לך חשק לקום בנץ, פתאום לך חשק לאהוב כל יהודי, לך חשקים לאהוב כל יהודי. כל יהודי שתראה, תאהב בו. תאהב בו. למה? עליתי אותך 10 דרגות בירת שמיים, עליתי אותך. בזכות מה? שהזכרת אותי, זה אני, זה השם, זה השם. ולכן אומר אדמו"ר מקרמונה, ועושה חסד לאלפים לאוהביי, אוהביי הם הנעלבים, אינם עולבים. שמחים בייסורים, שומעים חרפתם אינם משיבים על איש המעליב. והם שבורי לב. רואים בעצמם דקות ומקבלים על עצמם שיפה העליב אותם זה העולב. הם לא אמרו לו, תראה, הוא העליב אותי, לא נורא, לא מגיע לי, אבל לא נורא. מגיע לי שיעליב אותי. מה עם העוונות שיש לי, מה שאני עושה, איך אני אברך ברכת מזון, וואי, וואי, וואי. איך אני אברך ברכות השחר, מה זה? איזה ברכות השחר אני אברך, צ'י, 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 צ'י. איזה תפילה אני מתפלל, מה זה? אז אומר אדמו"ר מקרמונה, אני אעשה לך חסד לאלפים, לאוהביי. מי זה האוהבים שלי, אומר השם, מי זה? אלה שסופגים ולא מחזירים. המזכיר של הדירה, מטיח בו, מה זה, אתם פרזיטים, איך גרתם בדירה? והמנהל בתלמוד תורה, מטיח בו. והגבה בית הכנסת. הייתי בקרמל שבוע שעבר. אומר לי, אחר, היה לי אבי הבן. אבי הבן, כמה חיכיתי לילד הזה. עוד שמחה בבית הכנסת. הגבה נתן לשני את כל העליות. תראה עלייה אחת, אני אבי הבן. תראה לעשות מי שבח ליולדת. כמה לקחת, תוליך את הספר תורה. זהו זה. לא תן לי לחיות עלייה, יש לי אבא פה, אמא פה, תן לי סמשו, תעשו, סבתא לך. שום דבר. איזה צדיק אתה. איך השם אוהב אותך, נתן לך מתנה באבי הבן.
שיעליבו אותך. איזה מתנה שנתן לך באבי הבן שלך. מתנה הכי טובה לברית. שיעליבו אותך באבי הבן שלך. איזה מתנה, איזה לצדיק יהיה לך. איזה צדיק. הילד ירענן, הילד ירענן, בצל שדה יתלונן, ובתורה יתבור. יהיה אלף דת לכל שואל אמן, בסימן תום בן, בימיו יבואן. איפה אתה אומר? איך אתה אומר את זה הרב? בן איש חי אומר, קנון נשה, בחוקי הנשים, כמה שאישה מקיאה יותר, סובלת יותר בהיריון, כך ילד טהור יותר. אז לא רק אשתך סבלה, כמה אתה סבלת עכשיו. אז יהיה לך ילד טהור יהיה לך. כך אומר בן איש חי. כמה אישה סבלה יותר בהיריון, הרב אליהו אומר להם, אל תיקחו פדורל. אחר כך לכם צריך להגידו לבנים. היום האנשים לא כדאי לכם לקחת את הפדורל. אומר להם, תסבל לי את הלידה, כך יהיה לך פחות קשה כשהוא יגדל. כך אומר הבן איש חי, כמה תסבלי יותר בהיריון ובלידה, כך יהיה לך יותר טהור. יותר טהור. כן. אז זהו. אז אומר אדמו"ר מקומנה, אני אעשה לך חסד לאלפים, לאוהבים שלי. מי זה אוהבים של השם? מי שישר אומר, זה השם עשה לי. מה אני, הוא העליב אותי, הוא צודק, זה השם שלח אותו, מה זה? השם אמר, הולך לבזה אותו, הולך תעליב אותו, מה? השם אמר לו ככה באוזן. השם אמר לו. אתה אהוב שלי, אומר השם. אני אוהב אותך. אני אתן לך חסד לאלפים. מה אלפים אני אתן לך? אלפי דורות אני אתן לך, אומר השם. מה אני אתן לך, אומר השם. אז אומר אדמו"ר מקומנה, כי הוא רואה בעצמו איזה פגם, הוא אומר, מגיע לי שיעליב אותי. ועליהם נאמר ואוהביו כצאת השמש. לכן, אומר רבנו הקדוש, רק צריך להזכיר בפה שלנו, להזכיר בפה, לב חכם ישכיל פהו. אם זה יצא בפה זה השם, זהו, אתה תירגע. זה השם, אפשר תצחק השם, השם. זה השם עשה. רק השם. השם יתברך. לב חכם ישכיל פהו. איך נהיה לך לב חכם? מה זה חכם? שית חוכמה? את השם, רואה את השם כל הזמן. איך? מהפה שלך. כן? תורתו מגן לנו היא מאירן ננו ימליץ טוב עלינו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ברוך הוא מפים יון קדוש ומהיריון זה המרגיז ממלכות אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל לחי רבי שמעון בר יוחאי רבי שמעון בר יוחאי שלוקים קדושו אשרי רעתו לב חכם יסכיל פיהו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל לחי רבי שמעון בר יוחאי, מה אמרתם כל אחי? איי, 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 זהו, הרפא שלך, תגיד הרפא שלך. הרב, מה עם הקורונה? רש"י כותב בתהילים, אבלים מדרך פשעם, ומעוונותיהם יטענו. אומר רש"י, מי זה אבלים? אנשים שלא יודעים שחולי הוא מלאך השלוח להם מן השמיים. זה ידבק, זה לא ידבק, זה יקלה, זה לא... הכל אצל השם בספרו, מדון, מה לא, יאללה. תשים משחות, תשים בזה. הכל, אני יודע מה צריך לעשות, אומר השם, זה כן, זה לא, זה כן, זה לא. אצל דוד המלך היה מגפה, היה גם מגפה. 3 שעות, הגמרא אומרת, 80,000 איש מתו. 3 שעות. מהבוקר עד
זה צהריים. עד דוד המלך אומר, פגע אבי ובית אבי, תהרוג אותי, מה תהרוג אותם? הצאן האלה מעשו, פסקה מגיב. תלמידי רבי עקיבא, מה מתו? מקורונה. ממה הם מתו? היו צדיקים, תלמידי חכמים, הכל. הם לא האמינו, זה השם עשה לי. לא נהגו כבוד זה, וזה אתה ככה מתנהג אליי, אני גם מתנהג אליך ככה. מתו בקורונה, ממה הם מתו? 24,000 מתו. עוד לא הגיעו ל-24,000, 1,900, 33 יום, 24,000 מתו, צ'יק צ'ק. מרחמים השם איתנו, מה אתם חושבים? מרחמים. כבוד לכל בן אדם, איך אומר הפה ליועץ הקדוש? אמונה! היא ראש פינה, זה התחלה של הכל. כי המאמין בשם שכל הארץ כבודו ועיניו כוחות על כל דרכי בני אדם. ויאמין בשגחתו על כל פרט ופרט. כל פרט ופרט שקורה לי. אני לא מוצא את המפתח להכניס לדלת. וואלה, השם, איך אתה מעכב אותי, השם. איך... אתה רוצה שאני אתעכב עוד דקה. ראה אותו. סיפר לי אברך אחד מרחסים השבוע. הוא אומר לי, הרב, מה לך מקרר בבית? הזמנתי טכני, אמר לי, 500 שקל מינימום, הלך מנוע. אבל אין לי 500 שקל, הוא אמר. יאללה, נסתדר בלי מקרר. אבל אשתו אמר לו, רגע, יש לנו הבטחה מהשם, שאם שמחים במה שהשם עושה, השם יתברך מתקן את המצב. סמדי איסורי קיבולי. לא נכון, בואו נרקוד, שאין מקרר. הוא אומר, רב, התחלנו לרקוד, שאין מקרר, איזה יופי, אין מקרר, אין מקרר. תחיל לעבוד! הוא אומר, קראתי לטכנאי, אמרת, אין מנוע, צריך עובד. לא יכול להיות, זה הוא אלה... הוא לא עובד, עובד ככה, הוא אומר, הרב יום שלישי, שעובד, שהכל טוב, הכל עובד. שר שיר. כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, איזה טוב השם. איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב. היי, תודה רבה לך, השם יתברך, שקלקלת לי את המקרר. השם יתברך, שקלקלת לי את המקרר. לא תגיד הובלות, שברו לי את זה, לא תגיד אשתי נקטה עם אקונומיקה, עם אחורה קלקלה אותו, לא. שום דבר, זה השם קלקל אותו, מה זה, מי זה קלקל אותו? הגמרא אומרת, רבא בר חנה, כיסחו לו את הבית, ההובלה. לא השאירו לו כלום, שברו לו את כל הבית. לא רצה לשלם להם כסף, עכשיו יבוא לך הובלה, הרס לך את הזכוכיות, הווטרינות, את כל הווזות, כל שבר. שבר את המקרר, שבר את הסלון, לא ישלם לך, תראה, הרסת לי את כל הבית, מה עשית? לגבעו מה עשית? אמר לו, רב, לך תשלם לו. לך תשלם להם. מה, כבוד הרב, הדין ככה? עזוב דינים. למען תלך בדרך טובים. תלך עם השם, תלך. עזוב את הספר. לך עם השם. תאמין שזה השם. תאמין שזה הקדוש ברוך הוא. מי שהלך עם הספר נחרבה ירושלים, הוא אומר. לא חרבה ירושלים, שהם מדברים הדין תורה. מה כתוב בספר? כתוב בספר הזה. גם אני אפתח לך את הספר, אומר השם. על כל השורע שלך פצעים, על כל הגובית אחד. על כל ראייה אסורה, איך מה כתוב בספר. אז אומר רבנו הפה ליועץ, ולהאמין השגחתו יתברך בתחתונים על כל פרט ופרט, ואין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן גזרו עליו מלמעלה, ומפי העליון יצאו הרעות והטוב. רק מפי העליון, הכל מן המן. בין הבאות בידי שמיים, בין הבאות בידי אדם, כי הרבה שלוחים למקום. וכמה גדולים דברי החכמים שאמרו שכל התורה כלולה באמונה. כל התורה זה האמונה. אומר רבי אלימלך, למה אברהם אבינו לא היה צריך את התורה? לא נתן לו השם את התורה, מה נתן תורה? קיים את כל התורה. אמונה זה כל התורה. גנבו לו באר מים, השם זה השם, זה השם. אשתו מקללת אותו, הלוואי אלוהים משלם לך צודקת, קרי לך שפטר בידך, מה תורה? אלוהים משלם לך, אומרת לו אשתו. אה, צודקת, הנה, מטוב בעינייך, תעשו את רוצה. כל השם, הכל השם. האמין בשם, ויחשביה לו.
כל התורה זה האמונה, זה הכל זה השם. זה כל התורה. באנו למצרים, שכחנו שזה הכל השם. צריכים מצוות, שהמצוות יקדשו אותנו, מתחיל להאמין שזה הכל השם. קדשנו במצוותיך, שמחלקנו בתורתך, סבענו מטובך, מחנב שנו בשועתך, ודער ליבנו לעובדך באמת, ודער ליבנו לעובדך באמת, היי ותער ליבנו לעובדך באמת, היי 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 ונער ליבנו לעובדך באמת. אז אומר הפה ליועץ, כמה גדולים חכמים שאמרו שכל התורה כלולה באמונה, ורבים אומרים שהם מאמינים אבל מעשיהם משונים. אז מה אתה רב? מה אתה מאשים? מה אתה מתקוטט? איך אתה אומר שאתה מאמין בשם? אתה רב, כועס על פלוני, כועס על מוני, איך יכול להיות שאתה רב? מעשיהם משונים, ואתי מעשה הוא מפיק מדי דיבור, ועל כל יביא האלוהים במשפט, מלבד העבירה עצמה יענוש יענש על שהוא מחוסר אמונה. מה אתה מאמין בי שזה הכל אני? מה אתה רב עם אשתך? מה אתה רוצה ממנו? מה אתה רב עם הבן שלך? עזוב אותו. הביאו לי אברך אחד בן 55, קיבל את המחלה, השם ישמו. אמרתי לו, אתה אברך בן תורה, איך יכול להיות? מה עשית? עם מי רבת? אמרתי לו, רק עם הילדים שלי בבית. יש לי ילדים גדולים בבית, זרע מרעים, בנים משחיתים, ואני כל יום רב איתם. תראה, הנה, בגלל זה קיבלת את המחל, רק בגלל זה. אני לזה. יהיה איתם בשלום, אז זה השם רוצה שככה יהיו. אתה רצת שהם יהיו ככה? לא. אשתך רצתה? לא. מי רצה? מה שהשם רוצה אני מרוצה, די, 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 מה שם. אם השם היה מביא לחלט בלי עין, בלי עין, בלי רגל, מה היית? מה היית עושה? רב איתו מהילד הזה? אין לו עין הילד הזה. ילד בלי עין, בלי רגל, בלי יד. יש עין בנשמה גם, הוא לא רואה את השם, מה אתה רוצה? הוא לא. אתה חינכת אותו, תלמוד תורה, גידלת אותו, הוא ב-18, כבר איך אומרים? בחור כארז, חסון כארזים. רק לאהוב אותו, מה אתה רב איתו? מה אתה רב איתו? רק תאהב אותו. יש לו אייפון, שיהיה לו אייפון. אכפת לך שיש לו אייפון, מה אתה? אוהב אותו, בן שלי מת עליך, איזה צדיק אתה, בזכותך לעולם הבא, איזה לטוב אתה, איזה... רק תאהב אותו, זהו. שום מילה רע לו, מה אתה רב איתו? הוא לא קם בכנס, מה אכפת לך שלא יקום? אתה צריך, אתה עבודה שלך זה רק לקבל את מה שהשם עשה, זה עבודה שלך. מה השם, מה אתה רוצה? אני מקבל, מאמין בך השם, אני חי את החיים, מה שאתה, אני רוקד לפי המוזיקה שלך השם, מה אתה? אתה מנגן לי זה, אני רוקד זה, אתה מנגן לי זה, אוקיי. אתה מנגן לי מהר, קוד מהר, רוקד לי עד, רוקד לי עד. אז אתה רוצה השם, אני רציתי את זה, לא רציתי את זה. מה שאתה רוצה, שהם לא רבים אף אחד, מה זה, אני... מה המצווה אני? לאהוב את כל ישראל? גם את הבן שלי המצווה לאהוב. זהו, אוהב אותו. אוהב אותו. תפסיק לריב עם הילדים שלך, תהיה בריא, זה אמונה. שלום, זה אמונה. שלום, שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם. תהיה בריא, זה... זה העוון שלך היחידי, אתה מברך, מברך את השכינה מהבית. כל היום מריבות, מריבות, אשמות, מריבות, מריבות, אשמות. וזה גם פוגע בשלום בית שלך, בטוח. כי כשיש מתח בבית, תמיד פוגע בשלום. אז אין לך שלום בבית, אין שכינה בבית. הילד שלך גם עם הפלאפון נשארים. אז מה עשית? השכינה גירשת. את השם הברחת. את הילד שלך לא שינית, הוא שונא אותך ואת הדת יותר. אז מה עשית? תשנה פאזה, תשנה תקליט, יאללה. מהיום תבוא לבית, קניתי לך מכסה לפלאפון, תראה איזה. שיהיה לך ככה, שלא יישרד הפלאפון שלך ככה. זהו, הבאתי לך פיצה, תראה, הבאתי לך פיצה, אני אוהב אותך. מה אבא, אתה אוהב אותי? כן.
אחד אמר לי, אבא שלי מתפלל שאני אדרס באופנוע, שאני... אמר לי, לא, אבא שלך לא מתכוון, לא מתכוון, זה מעצבים, אדם מתפלל. וכל יום אומר, אני מתפלל שבאופנוע תיפול לדרוס אותך מסעית. אבא שלו, מסכנים, לא יודעים אמונה אנשים. אמונה, מה יש לך? זה השם הביאה את זה, מה אתה רוצה? אומר הפלא, רואה את כולם, אומרים, אני מאמין, מאמין, רק השם. אבל המעשים שלך סותרים את האמונה שלך. אתי מעשה ומפיק מדי דיבור. אז אתה אומר, השם מלך, השם מלך, השם הוא האלוהים, השם... אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, מלוב, דו, הקדוש ברוך הוא, ואני עבדו, אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא, ואני עבדו. אין עוד מלבדו, אני מה הסיפור? אני את עצמי לא יכול לנהל, את הנשימות שלי אני לא יכול לנהל. מישהו מחליט פה כמה הוא נשום, איך הוא נשום, כמה אטומים יכנסו לפה, כמה אטומים יצאו, איזה חמצן, איזה... מי מחליט פה משהו? מה אני? כלום. אומר הפה לעועד וטוב לגבר שיזכור בפה ואל ישכח בלב ויאמר, עבד הישראלי יצרי מה אתה רודפני, אני יהודי בן יהודי, אני מאמין במציאות השם ובהשגחתו הפרטית בפרטי פרטים. תפסיק, תעזוב אותי, למה אתה שאני אריב כל הזמן? תצעק על היצרה שלך, אומר הפה לעועד, תעזוב אותי כבר, מה אתה רוצה שאני אריב אנשים? אני מאמין בשם שהכל זה השגחה, פרטי פרטים זה השם. הכל זה השם, אני עושה פה משהו בעולם הזה, אני... כל זה הוא התברך, למה להריב עם הילדים, למה להריב? אליהו הנביא מה שיעשה, ישיב לבבות על בנים, יכניס לאבות לאהוב את הבנים, זה מה שיעשה. וישיב לבבות לאבות על בנים, אוי לבנים, אין אליהו בא, אלא לעשות שלום בעולם, כך כתוב בחז"ל. הוא לא בא לתאר, לא בא לאסור, לא בא להתיר, כלום. רק שלום, שאתה אמינו שזה הכל זה השם. אם אדם מאמין, הכל השם יש לו עם מי לריב. הוא לא רב עם המנהל בעבודה, לא עם הגבאי, לא עם המנהל סמינר, לא עם השכן, לא... הכל זה השם, מה יש לי לריב עם מישהו? אם לא עם פקח. מה יש לריב איתו? זה השם ידבר, עשה פה משהו טובתי, מה אני? מה יש לריב בכלל? מה יש להתקוטט? מה יש לריב? אתה אחד ושמך אחד ומי כעמך ישראל ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ תפארת גל ותרת ישוע יום קדושה וקדושה לעמך נתת יום נוחה לעמך נתת אברהם יגל יצחק נן יעקב ובניו ינוחו בו יעקב ובניו חובו מנוחת אהבה ונדבה מנוחת אמת ואמונה מנוחת ושלווה ואשקט ותר מנוחת שלום. אומר החינוך הקדוש, למה יש להם צוויות לעשות קידוש על היין? זוכר את יום השבת! איך על יין? זוכר הוא כן לבן, למה יין? יכניס לך שמחה, תתחיל לסמוך בבעיות שלך, כך אומר החינוך, שיכנס לך שמחה בשבת. רבי נחמן אומר, כל השמחה של השבוע תלויה בשמחה שלך בשבת. כל מה שאתה שמח בשבת, שמח ושמח בלי סוף. כל מושכתו שעשויה, הכל עשויה, הכל מסודר, הכל טוב. הילדים צדיקים, אין, כולם, אשתי הכי צדיקה בעולם, אין, הכל טוב. אני, הכל טוב. אפילו עוונות שלך אזכור בשבת. שום דבר, הכל מצוין. מכמה שאתה יותר שמח בשבת, אתה תהיה שמח בימות החול. וצריך להתאמץ מאוד, אומר החינוך. הקדוש ברוך הוא אמר, שתי יין, למה? תשמח, כך אומר החינוך, אני אקרא לכם.
על כן התחייבנו לעשות הקידוש עם היין לפי שטבע האדם מתעורר בו שהוא משמח. אז אל תקנה תירוש, תירוש לא הרביץ ענבים. תקנה משהו ככה, שייתן לך ראש טוב, כושרי. כן, לא ערק, יין, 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 יין צריך, יין. יין, אמרו מה לפשירה. יין, אמרו לפשירה. אומרת המים, יין, אמרו לפשירה. רוצה, רוצה שתשמח, אומר הקדוש ברוך הוא. רוצה שתהיה שמח. יום שבת. אם לא תהיה שמח בשבת, אומר הזוהר הקדוש, ושיבחתי את השמחה. אשר אין טוב לאדם תחת השמש, כי אם לאכול ולשתות ולשמוח, אומר הזוהר, ושיבחתי את השמחה, דחדוות דמלכה, ביזמנה בשבת או בימים טובים. אומר שלמה המלך, מכל המצוות המעשים הטובים שלך, השם הנדבך הכי הרבה מעריך שאתה שמח. כך אומר הזוהר, פרשת פיקודי דף רשנונדני. ושיבחתי אני את השמחה, אשר אין טוב לאדם תחת השמש. אומר הזוהר הקדוש, כן, ומכל עובדים טובים דברנש עביד, מכל עובדים טובים דברנש עביד, אין טוב לאדם, כי אם לשמח ולעזר חדוותה בשבתה. אני רוצה אותך שמח, אותך שמח, שמח. נכנס לבית כנסת עם חיוך, ככה. נכנס לך, קח את השתיים מקרח התרגום, ככה. שמח, שמח זה אותך, שמח. הבני שחר אומר בשבת, עשו אפילו כעס הפנים. אפילו כעס הפנים, שום דבר זו. סתם עושה כועס על הילדים, שום דבר, שבת, שום דבר. פנים נהרים, פנים מהירות כל הזמן. שבת. זקנים, אנשים עושים את השבת שלהם, רבים הילד, רבים משם, מה אתה מתקוטט? ובזאת התעלל המתעלל, מן דדחיקה לשעתה ומצאו רעות רבות בצרות ובהגיע יום השבת. מפנה לבבו ושוקח עוצבו ורוגזו ושמח ליבו ויגל כבודו ותתענק בדשן יבשו לכבוד צור קודשו, הרי הוא המשובח. הוא אומר בלעזר פאבו, ביום שבת שוכח הכל, רק השם עכשיו זה. יכולה היא שתרחם, היא תפתר לך את כל הבעיות, רק תהיה שמח בשבת. ככה כתוב ברש"י, שבת כ"ב ב'. יכולה היא שתרחם אם תמנעו את עצמכם להצטער בה. בשבת תפתור לך את הבעיה, אם לא תהיה בצער דקה אחת בשבת. רק שמחה, רק שמחה. הילד לא קם, שלא יקום, שישן. השם רוצה שהוא ישן, שישן. שבת רק שמחה, רק שמחה. אין מתח. אין מתח. אין. אין, חבות שימון, לא? ואפילו מתו מוטל לבניו בשבת, צריך חיזוק ודעת נכונה מיושבת לשמור את הצרה בקרן זווית. אפילו מתו בר מנן מוטל. ששש, אל תגיד לו. חזוני שנפטר בשבת, אז טייפלר הקדוש שם חייך כל השבת. איך שעשו הבדלה, איזה בחיות, איזה בחיות. כל השבת מחייך. אהב אותו אהבת נפש, זה היה גיסו, היה רבו, היה הכל. מלאה לא ערב שבת, שבת, שירים, שמחה. לא יוסיף העצב, שום העצב בשבת. אז מה אתה הולך רב, אשתך למה יסחת הסמרטול? עזב אותה עכשיו, יום ראשון תגיד לה את זה, עזב אותה. אבל תעיר לה כלום, רק שמחה. וכן יעשה כל מי שהוא עובד אלוקים, שצריך לעובדו בשמחה, יעביר הרעה מדעתו, וייתן וידמה כאילו בשרו ישכון לבטח. לא, שום דבר, אין שום בעיה. אין לפחות יום שבת, יום שבת נראה לשם אמונה, יום שבת. לפחות יום שבת נראה לשם. האדם לומד כל המאה סימנים, הלכות שבת, מירש ממבית, עד שינמם, הכל עומד, הכל יודע אותם על פי, איך מוקצה, איך זה, אבל הוא עצוב בשבת. הוא ממורמר על הגבי, לא נתן לו מוסף, הוא לא נתנו לו לדרוש. מה אתה עשית? כל המטרה של השבת לדעת כי אני אדוני, שתדע שאני מנהל את העולם, הכל לטובתך. כל המטרה של שבת. וככה כותב, רבנו הקדוש מברסלב, אומר ככה. ועיקר החירות של האדם הוא על ידי השמחה של שבת.
שכן כתיב אז תתענג על השם, אני אמר בשבת לזה נעשה חירות, כי בשמחה תצאו, שעל ידי שמחה יוצאים לחירות. וצריך לנהוג שמחה גדולה בשבת קודש, ובלי להראות שום עצבות ודאגה כלל, רק להתענג ולהרבות בתענוגי שבת בכל מיני תענוג, אין אכילה, אין שתייה, אין מלבושים, כל מה שיכול. כי אכילת שבת היא כולה קודש, וכולה עולה למקום אחר לגמרי מאכילת החול, כמבואר במקום אחר. כמה תאכל בשבת, כמה תשתה יותר, כמה? עוד תאכל, עוד, עוד תאכל. מה שאתה יכול תאכל. את פחד מדיאטה, הכל יהיה. הכל הולך למקום אחר. אומר רבי נחמן, אכילת שבת זה כמו תענית ביום חול. כל מה שאתה אוכל בשבת כאילו צמת ביום חול. התקרבת לשם בצום, ככה אכילה של שבת. התקרבת לשם. מלבושים, הכי יפים תקנה, תקנה, את פחד. חזיר לך הכל, הכל אני חזיר. שמח בשבת, שמח בשבת. זה האמונה. אז אם לא נאמין בשם בשבת, מה? מה נאמין? לכן אומר, רבי יהודה חסיד, טוב ארוחת ירק בשבת ואהבה עם אשתו.